לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות. תכף ירון לונדון יהיה כאן, גם קורין אלעל ומצעד הסולחות. הסכסוכים התרבותיים הגדולים ביותר שהיינו רוצים שיגמרו בחיפוק. בהסכמה, כמובן, כמובן. נעסוק הלילה בהרחבה גם בתלונה נגד שלמה גרוניך. מחנה שאומר משפט שדה מול זה שטוען שצריך לברר את הדברים עד הסוף. רונית הבר איתנו וגם בני ציפר. בואו קודם נראה את סיפור היום. התלונה נגד שלמה גרוניך הופכת הערב כבר לכמה עדויות, לפחות אחת מהן חמורה בהרבה ממה שפורסם עד כה. חדשות 2 הביאו את עדותה של אישה שטוענת שהזמר סימם אותה וניסה לקיים עם היחסי מין. כל זה קורה בזמן טקס קבלת פרס מפעל חיים מטעם שר החינוך בנט, אליו גרוניך לא הגיע. את הפרס קיבלה בשמו אשתו מיכל אדלר, שדחתה בחריפות את האשמות. אני לא מעבירה מסר לאומה, אני מעבירה מסר לבעלי שלמה, איש יקר, אהוב וטהור. אתה לא מכיר את הדברים האלה, פתאום צצים כל מיני דברים מלפני 800 שנה. אני מנועה מלהגיד. מכרים וחברים של גרוניך בחרו היום להתייצב לצידו של הזמר. מאיר ויזלטר, שכתב את המילים ללהיט "יש לי סימפתיה", אותו הלחין וביצע גרוניך, אמר היום למועדון תרבות: הוא מגיע לו פרס ישראל, לא פרס מפעל חיים. שלמה גרוניך הוא מוזיקאי גדול. הוא לא חסיד בפני שום דבר בעיניי. אבל טענה כזאת אידיוטית, קשקוש. גם ריקי גל הגיב על הדברים. חבל לי, ילד, שהיא התעוררה כל כך מאוחר. אם זה נכון, אז היא הייתה פחה להתעורר עד קודם. וכך הגיבה מהרטה ברוך, חברת הנהלה במקהלת שווה, אותה הקים גרוניך. אני נוטה להאמין שאין נשים שמתלוננות סתם בשביל הכיף, ואני מאוד מקווה בשבילו שלא יהיו דברים מעולם. טוב, מאז הפרסום של התלונה במשטרה והעדויות הנוספות, התגובות נחלקות בגדול לשניים. אלה שמאמינים למתלוננת וחושבים שגרוניך צריך לשלם מחיר, לפחות ציבורי, ואלה שחושבים בגדול שקודם כל זה לא קרה, ואם קרה, אז מה קרה? נעלה טוב, רונית הבר, עורכת האתר סלונה. מצטרף אלינו בסקייפ בני ציפר, עורך מדור תרבות וספרות בארץ, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. רונית, את שומעת אתמול את על התלונה שנחשפת בחדשות 2, וישר את אומרת, אני מאמינה לה. זה בכלל לא קשור אם אני מאמינה לה או לא מאמינה לה. זה לא רלוונטי, זה לא אישי. אני, ואני גם לא שופטת שום דבר, ואני לא צריכה, להיות פקטור בעניין הזה. העניין הוא שצריך להיות, אפשרי עבורה להגיש את התלונה, ושהיא תחקר כמו כל דבר אחר. בני? אתה בדעה הפוכה, אין בך משהו שאומר שאם נתתה את הדבר הזה מתחת לשטיח, אחרות פשוט לא התלוננו, ואז גברים המשיכו לעשות את זה, ומעגל הקסמים יימשך. עברנו את השלב הזה, רגע, צריך להגיד, כל דבר הוא בתוך הקונטקסט שלו. אם היינו בתקופה שרק היינו בהתחלה של הדברים האלה, שלא הייתה מודעות בציבור להטרדות מיניות, ולא היה משפט קצה, ולא היה בוכריס וכל זה, אז הייתי אומר שצריך לחקור עד הסוף כל תלונה וכל תלונה, מכיוון שצריך לחנך את הציבור להימנע מהטרדות מיניות. אבל אנחנו כבר נמצאים אחרי השיא של התקופה הזאת. די, מספיק. אולי עדיין לא, אולי השיא עוד לפנינו. ממש לא, אנחנו עדיין... אוקיי, די, מספיק, אי אפשר עכשיו. זאת אומרת, צריך לחזור, ללכת למקום נקי יותר. זאת אומרת, עכשיו, אחרי שהבנו שחינכנו את כל הציפור, שהכל, שהתפדות מיניות זה פויה ולא צריך לעשות. אוקיי, הבנו, עכשיו צריך להגיע לשלב הבא, שלב ב', שלב למתקדמים, שבו, כשיש תלונה, ישר אחרי, לא, סליחה, שיש הטרדה, ישר אחרי ההטרדה, מתלוננים. ולא מחכים שתהיה איזו הזדמנות תקשורתית כדי להתלונן, כי זה נראה לא טוב. אז הנה, למה, בני שואל למה היא חיכתה? זו שאלה שעולה כל פעם שיש איזשהו מקרה של הטרדה מינית שאישה מתלוננת אחרי זמן, ונשאלת השאלה, למה היא תעוררה? השאלה הזו, את יודעת מה, אני רוצה לצטט מישהו ששמעתי היום, ואני מאוד מעריכה את התגובה שלו, אביעד כיסוס ברדיו הבוקר, אמר, אתם יודעים מה? זה לא עניינכם. לא עניינכם למה היא חיכתה, למה היא לא התלוננה אז, למה היא לא התלוננה ברגע שזה קרה, זה באמת לא עניין של אף אחד. אבל זה כן חוק ההתיישנות, סליחה, הנושא של הפגיעה הנפשית שקורית למי שחווה איזה
תקיפה מינית, או הטרדה מינית, או אונס במקרים יותר חמורים, היא פגיעה שאף אחד לא יכול בכלל לשפוט אותה, או להבין אותה, או לאמוד אותה, ואין עליה התיישנות. היא נשארת לכל החיים, ברוב המקרים. בסדר, אבל יכול להיות שזה עוד גם... סליחה, בני. שזה דבר תלונת שווא. זה גם יהיה, ואז זה פוגע באדם הזה אז ש... בוא נדבר באמת על זה שזה הופך לעניין ציבורי, ודי ברור שהמשטרה לא יכולה לחקור את העניין הזה לעומק, לא במקרה שזה באמת מילה שלו מול מילה שלה. אנחנו לא יודעים מה המשטרה יכולה או לא יכולה, ואני חושבת שאנחנו גם לא צריכים להיכנס למה... אנחנו לא מנהלים את המשטרה, ואנחנו לא מנהלים את בתי המשפט, ובאמת, בשביל להגיע לשלב הבא, כמו שבני הציע, אז זה לא מספיק להחליט שעכשיו מתלוננות יגשו ישר אחרי התקיפה לתחנת המשטרה הקרובה לביתן. זה לא עובד ככה. את בני, כמה זה באמת קשור לדור הישן, אז לגוורדיה הישנה, אז אולי באמת הגבולות היו קצת אחרים? ברור, העולם השתנה, זה ברור, וטוב שהשתנה, וטוב שהדברים משתנים, אבל אנחנו גם צריכים, כאילו, אנחנו הבנו במדינה כמו שלנו, שהיא קטנה, אנחנו מבין, אנשים כבר למדו את העניין הזה של שהטרדה מינית זה לא טוב, כמו שאמרתי, ושיש מקום, שצריך להתלונן עליה מיד. אוקיי, עכשיו נגיד שיש אנשים שעוד סוחבים טראומות, מן העבר, אז בסדר. אבל יש פה גם בעיה שנייה, מה אנחנו עושים עם האנשים שיכול להיות שמתלוננים עליהם לשווא? אתה אומרת, מודע למחיר שמתלוננת משלמת, עצם זה שהיא הגישה את התלונה במשטרה, חושף אותה עכשיו לתהליך כל בסדר, כך... בסדר, אבל אני לא יודע, לפעמים יש אנשים סתם שרואים מישהו איזה סלב, ויש כל מיני אנשים... אז אתה חושב ששלום הרוני צריך לקבל היום פרס מפעל חיים משר החינוך? כן, בכל מקרה הוא צריך לקבל, כי גם בסרט הזה היינו, שאנחנו עושים הפרדה בין היצירה של האדם, או בין תרומתו האומנותית למשהו מסוים, לחברה, לבין ההתנהגות הפרטית שלו, באיזה, ואנחנו יודעים שכל האומנים, או הרבה מאוד אומנים... תודה, בני. היו עשו דברים לא יפים, ובכל זאת העולם הכיר בגדולתם, ואנחנו לא צריכים עכשיו... תודה לך, בני. אני רוצה לשאול את אותה שאלה אותך. את חושבת ששלמה גרוניך צריך לקבל את הפרס על המפעל חיים? תראה, זו שאלה, אני לא חושבת שיש עליה תשובה חד משמעית. מבחינת היצירה האומנותית שלו, יכול להיות שכן, אבל ברור שצריך להציף את הסיפור הזה של ההטרדה המינית, אי אפשר לצטט את זה מתחת לפני השטח, אי אפשר להגיד, היו נורמות אחרות. נכון, היו נורמות אחרות, ועכשיו טוב מאוד שפותחים את הדברים, והדברים יוצאים וצצים ומדברים עליהם, וכן, אם... אני לא יודעת, אם אפשר יהיה להוכיח, אם אי אפשר יהיה להוכיח, בהחלט יש מקום לפתוח את זה ולברר את זה, ולתת לגיטימציה לקורבנות האלה ולנשים האלה, לא משנה באיזה גיל ולא משנה באיזה סיטואציה, לפתוח את הדברים. תודה רוני. תודה רבה ותודה בני. תודה. בלי קשר לפרשת גרוניך, בסוף השבוע יחול יום כיפור, ואנחנו חשבנו על כמה סכסוכים תרבותיים בישראל שהיינו רוצים לראות נגמרים בסולחה ביום הסליחות. בואו נראה את מצד הסולחות. עולם המוזיקה עדיין מנסה להתאושש מהטענה שהלחן להפרח בגני נלקח משיר של זמיר החן. מיום אביב, בהיר הבצח, אותך אני זוכר. אביו מדינה עלה להתקפה. ודאי שזה דומה, כי גנבה ממני. ומשני הצדדים כבר נשמעו המילים תביעה משפטית. מלנחולי על הגג, רוקד מול חצי הריח מוטרד. גלגלץ הורגת את התרבות הישראלית. כתב בחודש מרץ ארקדי דוכין לשר הביטחון ליברמן. דוכין טען שפגישת ההיכרות שלו עם אנשי גלגלץ הפכה לגזר דין מוות לאלבומו החדש, ובכך הצטרף לדוד דאור וגידי גוב שהתלוננו בעבר על מדורה מהפלייליסט הנחשק. פסטיבל אקו ייפתח בכל המועד סוכות אחרי סערה גדולה. אי אפשר להציג כזאת הצגה, כי היא תציף את האנשים, היא תציף את התושבים. ההחלטה החריגה של ראש עיריית אקו לפסול את ההצגה של עינת ויצמן, אסירי הכיבוש, גרמה לכל המשתתפים לשבור את הכלים. בעקבות הפרישה ההמונית, לא תהיה השנה קטגוריה תחרותית בפסטיבל. זהו לא רדיפה! האם התקשורת תוקפת את הסופרת גלית דיסטל אטבריאן רק בגלל דעותיה הפוליטיות? כך לדבריה.
ברגע שאני נאו-נאצית או בהמה פרחה מתלהמת בכותרת של הארץ, מי רוצה לקנות את הספרים שלי? הפובליציסטית הימנית שמופיעה ברדיו ובטלוויזיה באופן קבוע טוענת שהיא, בניגוד לתקשורת, כן מייצגת את העם. ואיך אפשר בלי הריב הטרי של הצמד שבכותרות, שרת התרבות והבימאי עטור הפרסים? סרט ישראלי מקבל חיבוק חם מהתעשייה הבינלאומית, ואני מקלקלת להם את החגיגה. מירי רגב הפכה במהירות סי את פוקסטרוט לסרט המדובר ביותר השנה. אני מאמין בסרט שלי, ואני בטוח שהוא יכל להסתדר בלי היחסי ציבור הזולים האלה. למרות הרצון שלנו לסולחה, האימות הזה כנראה לא ישכח בקרוב, בטח אם בעוד 4 חודשים נשמע שוב את המוזיקה המוכרת בהכרזה על המועמדים לאוסקר. עוד נגלה שכל העניין של פוקסטרוט היה דיל בין מירי רגב לשמוליק מעוז, כי שניהם יצאו מורווחים מבחינת הקהלי היעד שלהם. לגמרי. היום לפני שנתיים הלך לעולמו מוטי קירשנבאום, עיתונאי, איש טלוויזיה, חתן פרס ישראל ודמות גדולה מהחיים שחסרה לכולנו, בוודאי למשפחה שלו ולקרובים לו. אחד מהם היה השותף המקצועי שלו בלונדון וקירשנבאום בערוץ 10, אבל גם חבר קרוב במשך שנים ארוכות. לילה טוב, ירון לונדון. תודה שאתה מדבר איתנו הלילה. לילה טוב, שפרה. לילה טוב, אסתר. כל הדברים שהכעיסו את קירשנבאום בחייו רק הלכו והקצינו בשנתיים מאז מותו. מה לדעתך הוא היה חושב, למשל, על האופן שבו מנוהל המאבק התקשורתי מול מירי רגב? טוב, ודאי שהוא היה ביקורתי, אבל באיזה אופן הוא היה מבטא את כעסו, אינני יודע. זה תלוי, היה לו מזג מאוד סוער והפכפך. הוא יכול היה לפעמים להיות מאוד אירוני ושקט, במכוון, ואחר כך שמישהו מוציא אותו מדעתו, הוא יכול להתפרץ. זה היה די נדיר, אבל זה קרה כמעט גידופים. אז תלוי על איזה צד הוא התעורר. התוכנית עדיין קוראים לונדון וקירשנבאום, וזה כמעט מתעתע לפעמים, ומפתיע, כשמדליקים את הטלוויזיה, והוא לא שם. היה רעיון או רגע שהפנית מבט הצידה כדי שהוא ייקח את השאלה? לא, לא, לא. אני התרגלתי לצערי לעובדה שהוא לא איתי. זה לא משנה דבר בעניין הגעגוע, אבל לומר שאני חש כאילו רוחו יושבת לצידי, זה סנטימנטלי מדי בשביל הטעם שלי. אבל נאמר ככה לפעמים אני שמח שהוא לא איתי, כי הוא לא בועט בי בקוצר רוח בברך, ואומר, מתי תפסיק בבל את המוח ולשאול שאלה כאורך הגלות רק כדי להשמיע את קולך, ותתן לי לשאול את השאלה הרצינית, החדה, הרלוונטית, מתי תסתום כבר את הפה? אבל עכשיו הוא איננו, אני לא חייב לסתום. לנו הוא חסר בדמותו הציבורית והתקשורתית. אתה יכול לספר על המקום שבו הוא חסר לך כמוטי החבר? אנחנו הכרנו ועבדנו ביחד שנים רבות מאוד. הייתה תקופה שאפילו היינו שותפים לאיזה ביזנס. הייתה תוכנית שקראו לה יורדים על השבוע, תוכנית סאטירית שבועית שהצגנו על במות, אני הייתי מראיין, והוא ביים את ההצגות שכתב בית מיכאל בעיקר, ואפרים סידון עם רבקה מיכאלי וטוביה צפיר. זאת אומרת, והיינו גם התפרנסנו ביחד. לא רע, אגב. ואחר כך עבדנו 15 שנה או 14 שנה ביחד, צד לצד, כל יום, בידידות רבה מאוד, ללא כל מחלוקות, יש לומר, ללא מריבות, עם מחלוקות, אבל אף פעם לא עם מריבות. ומשפחותינו הכירו זו את זו, וילדינו פחות או יותר בני אותו גיל. אז כמובן שאובדנו הוא פוער איזה חלל שלא התמלא אף פעם. היו לי עוד חברים שאינם איתי, הוא אחד מהם. קשה לי מאוד להסביר, אני חושב שלכל איש היה קשה להתמודד עם שאלה כזאת, איפה הוא חסר לך? אני לא נזכר בו, בצר לי, לא מתייעץ איתו, אבל הייתי רוצה עוד פעם לשבת על יד הבריכה שלו במכמורת, או לנסוע איתו ביחד בדרכי הארץ, ולהיזכר שמוטי אומר, פה בשביל הזה עליתי כשצילמתי את פגשתי את האיש ההוא, וכולי וכולי. וגם להתווכח איתו על עניינים פוליטיים ואחרים. כן, הוא בהחלט חסר. תודה רבה, ירון, ולילה טוב. בבקשה.
מדהים כמה נוכחות יכולה להיות לאדם גם בהיעדרו. עכשיו נגיד לילה טוב לקורין הלל. לילה טוב שפרה, לילה טוב אסתר. הוצאת לאחרונה אלבום בהדסטארט כאחד האדם. זה שם האלבום. שם שכשאומרים אותו בסמיכות למשהו זה נשמע כמו תיאור. הוצאת אלבום בהדסטארט. איך הגעת להחלטה הזאת לעשות את זה בעצם דרך הדסטארט? זה היה ככה די במקרה, כמו שהחיים שלי בזמן האחרון. אני פשוט הולכת עם מה שאני מרגישה. ופשוט מה שהיה זה שעשיתי את קהלת לפני, ואחרי קהלת אמרתי, לא בא להיות אלבום של שירים, כאילו, הפסקה. ותוך כדי ההפסקה שהיה לי בראש, בלי קשר לזה, למדתי מוזיקה אלקטרונית ב-BPM בתל אביב. כל מיני קורסים, כבר 3 שנים. ובשנה האחרונה הציעו לי משהו מאוד מעניין, שאני אתן להם 4 שירים לתלמידים, שלא יצאו, והתלמידים עם המורה יעבדו ויפיקו ויוציא סינגל. והם באו לפגישה איתי והשמיעו לי את הסקיצות הראשוניות. ונורא אהבתי. ואני יושבת בבית עם מיכאל גוטליב, הפסנתרן שמנגן איתי כבר כמה שנים, ואנחנו מקשיבים לזה ביחד. והוא אומר, יואו, מה זה מדהים, איזה יופי, וזה, יש לך עוד כאלה שלא הוצאת? אמרתי לו, בטח, יש לי מלא. פתחת את המגירות. פתחתי לו את המגירה, והתחלתי ככה להשמיע את כאחד האדם, עפיפון, מישור, סופה, הסאומן של העולם, כאילו... אז את מתעסקת בשנים האחרונות עם טקסטים דתיים, התקרבות למקורות, את מרגישה עכשיו בתהליך של התקרבות או התחזקות, כמו שאוהבים לקרוא לזה? לא, אני בן אדם חילוני, שפשוט גילה את הקיימות של אלוהים דרך תהילים, ואחר כך בקהלת, הבנתי ששלמה המלך היה בירושלים, שזה פה לא רחוק, ושכל ההיסטוריה שהוא מדבר שם זה אנחנו פה היום. ואני מבינה גם את כל מה שקורה בדת פה היום, כי אם לא היה את הדת, לא היינו פה היום חזרה. כאילו, אם לא היו שומרים על הדת באירופה או בעולם, לא היינו פה. כאילו, הכל... הכל הסתדר לי בראש, כאילו, למה אני פה, למה אנחנו פה, למה אנחנו... וזהו, ואני... קהלת זה... זה נהיה ספר ששינה אותי. שינה אותי לגמרי. האלבום הזה מגיע בדיוק בתקופה של שינויים גם בחיים שלך, כן. האישיים. איך זה מתחבר אחד לשני? זה היה קשה. לעשות את הכל ביחד, אבל ככה זה קורה לפעמים. כן. לא, תמיד אומרים שיוצא אלבום אז קורה משהו. תמיד, אבל תמיד עושים אלבום, אז תמיד קורה משהו. אי אפשר לעצור את החיים, כאילו, תמיד זה יקרה בזמן משהו. ב-2 באוקטובר את הופיעי בברבי? כן. בערב לענבל פרלמוטר. כן. את היית, היו קוראים לך סוג של אימא שלה. כן. היה איזה חיבור. האנשים שהיו רואים את זה, הסבתא שלה, היו רואים. עכשיו, עברו כבר 20 שנה. היא הפכה להיות איזה סמל כבר, או שעדיין יש את הזיכרון האישי? תשמעי, היא הייתה הגיטריסטית הראשונה שנגנה רוק, אבל מלודי. לא רוק כסח שזה... כן. לא מוזיקלי כזה, לא מוזיקלי, אבל כאילו... רועש ו... טרש כזה, לא כן. כזה, אלא מאוד מוזיקלי, כאילו... היא באה מקלאסי, אבא שלה היה גיטריסט קלאסי, והיא הייתה נגדו בעצם. היא לא רוצה ללמוד ממנו, אבל היא קיבלה ממנו את כל השורשים הקלאסיים, ובגלל שהיא התנגדה, אז היא הפכה את כל מה שהיא ידעה למה שנורא מיוחד שלה. הקלאסי הביא לה, זה משהו מאוד מיוחד. כן. בזמן קצר של פעילות, הצליחה להשאיר פה חותם נורא גדול. הזמן הקצר שלה הדהים אותי משהו שממש בהתחלה שהכרנו. היא אמרה לי,
אני פה לזמן קצר, אני כמו כוכב. ולא הבנתי. אמרתי, אוקיי. אבל אני יודעת שהיא כאילו הרגישה שהיא צריכה בכל הכוח שלה פשוט להביא את כל מה שיכולה הכי קצר והכי מהר. כן. לטרוף את העולם. לטרוף את העולם. לסיום ובנושא אחר לגמרי, אנחנו נשאל אותך על ה... את בטח שמעת על התלונה במשטרה נגד שלמה גרוניך. זה הפתיע אותך כששמעת את זה? זה עשה לי עצוב. זה עשה לי עצוב, וגם בשביל האישה שסבלה כל השנים, שזה לא נעים. זה משהו קשה ש... שמישהו מחזיק משהו ומוצא את הרגע הנכון להוציא את זה ברגע הכי חזק של הבן אדם השני. זה... זה החיים היום, שאנחנו חיים בתקופה מיוחדת. כן. תודה, קורי. כיף, סתיו, כיף. First question. What is my due date? December the 24th. Wrong! Wrong! What? Courtney! Oh my god! This is not a fun game! What is North's middle name? South. המשפחה מוטרפת שמנהלת חיים שלמים מול המצלמות, קצת אוהבים לשנוא אותם, ועכשיו הם חוגגים עשור לתוכנית המהפכנית משפחת קרדשיין, או Keeping Up with the Kardashians. חולית בלאו. ערב טוב. מבקרת תרבות בגלל השישי. נכון. ומעריצה של הקרדשיינס. אז יש כבר שתיים בחדר. כן. ספרי. איך קים והאחיות שינו אותנו? אז בעצם חוגגים עכשיו את שנתן העשירית על המסך, עונה 14, שלא יודעת איך מצליחו לעשות יותר עונות משנים, שזה די הישג. ונראה לי שמה שמעניין להסתכל עליו, זה בעצם התחיל בשנת 2007, שבאותה שנה גם הושק האייפון הראשון. ונראה לי ובאותה שנה הסיטואציה... בריטני איבדה את זה. נכון, שנה מאוד מאוד קשה וחזקה. האייפון והסלפי הראשון. בדיוק. ונראה לי שהדבר הזה מאוד מאוד שלוב אחד בשני, כי הן בעצם נשים שעשו עסקים מעצמן, מהאישיות שלהן, הרי התקים תמיד מאשימים שאין לה אישיות, ושהיא לא טובה בשום דבר, ושהיא התפרסנה. היא התחילה בקלטת סקס, תאשימי אותנו. בדיוק, אז אוהבים מאוד לרדת עליהן, אבל נראה לי שבמבט לאחור של 10 שנים אפשר להבין שהן נשות עסקים מדהימות, שהן סופר מוכשרות בהרבה דברים, פשוט אולי בצורה מעט שונה ממה שהתרגלנו לאנשים מוכרים. יכול להיות שאחד הדברים שמאוד מושכים לפחות את הקהל האנשי, זה הסיסטרווד, החברות המאוד מיוחדת בין האחיות. אני חושבת שזה גם זה, וזה גם הרבה מאוד פעמים החשיפה והכנות שלהן. זאת אומרת, עם כל זה שהן באמת עסוקות בעצמן ברמה עילאית, שזה כבר נהיה אומנות, יש בזה גם הרבה מאוד פגיעות, וקים תמיד סיפרה על כל הצרות שהיו לה בהריונות שלה, ועל בעיות בריאותיות, ועל כל מה שקרה להן בשעות בפריז. הן תמיד מאוד חשופות, ותמיד מאוד מוכנות לעמוד בפרונט, ולחטוף על זה גם הרבה פעמים הרבה אש. זה באמת, זאת אומרת, הקונטרסט הזה בין ה... בין השלמות, כן. איך שאין נראות לבין מה שמספרות ומציגות. כן, בהחלט. הוא מדהים. מדהים לגמרי. כמעט אפשר לשכוח שהיא התחילה את הדרך בתור החברה הפחות בולטת של פריס הילטון. נכון, ואיפה היא היום? אפשר, איפה היא היום? וגם איפה הדימוי גוף הנורא הספציפי בהחלט. של הברבי הגבוהה והבלונדינית, נכון. ומשהו מאוד כן. שונה ש... אז קים בעצם בעיניי פרצה דרך בהמון מובנים, גם בתחום האיפור והאופנה, נניח השער שלה ושל קניה על השער ווג, זה היה רגע מטורף, אנשים לא האמינו שנתנו לה את הכבוד הזה, והיום זה כבר נראה ברור לכולם. וגם בתחום האיפור, ובאמת בדימוי גוף, כמו שאת אומרת, השתנה לחלוטין. לא יודעת אם לטובה או לרע, כי גם היא מייצגת משהו בלתי אפשרי. אבל אפשרי, כי אפשר לקנות אונליין את הספר קונטורים שלה, ואז היא מלמדת אותך איך לעשות את זה, ואת יכולה לצייר על עצמך את הפרצוף המושלם. כן, ולהפוך להיות מיני קימי. טוב, אז מה צריך להצליח בחיים? להיוולד לקריס ג'אנר. כן, ולהיות מאוד מוכשרות בכל מיני דברים. ולהיות אישה, כי הגברים במשפחה הזאת... כן, פחות הצליחו. כן, לגמרי. שהפכו לנשים. הפכו גם לנשים, כי הבינו שזה מה שטוב. טוב. תודה חולית. תודה לכם. אנחנו רק נאמר שביום חמישי הקרוב ישודר בערוץ E ספיישל חגיגי של הקרדשיאנס, ובשישי הבא הן חוזרות עם עונה חדשה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה ממש קצרה, ואז קורין הלל בהופעה חיה כאן באולפן. התוכנית משודרת בחסות. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי.
הולנדיה. להתפנק במיטת המולטימדיה עם סמארט טיווי 4K. הולנדיה. כשאני מבשלת עם אבא שלי, תכלס הוא זה שעובד. אח שלי תמיד קורא אותי בדמקה. בכיתה לפעמים אני חולמת. כן, רות. אבל כשיש לי קרב חשוב, או יריבה קשה, אני אומרת לעצמי, טוב רות, עכשיו את חייבת לנצח. לא משנה מה תבחרי. כשאת עושה ספורט, את תמיד מנצחת. אתנה. אפשר, אי אפשר כבר עם כל הציניות הזאת. אימא. אנחנו צריכים קצת למצוא דרך. לא, אבל למה אתה עושה מדיטציה? לא רגוע לך בעוד לא? לא רגוע, ואנחנו גם לא מצליחים להיכנס למצב שאנחנו מתחברים. הלו. נמו שיוויה, נמו שיוויה, נמו שיוויה, נמו שיוויה. נמו שיבאיה, נמו שיבאיה, נמו... פבלו רוזנברג, גל תורן, בטיול אחרי צבא. ראשון, אחרי חדשות הערב. טוב, גייצ'וק בסדר. אני אביא לך חתימה. טוב, טוב, גם תמונה וברכה בסדר. ביי, אני באמצע עבודה. ביי, ממי, ביי. סורי, הבן שלי. סבבה. איך קוראים לו? לא, נשמות, תודה, הוא מארצת דניאל מורשת. אני פוגש אותו אחר כך. קל. קל. קרבול קריוקי, ראשון בעשר. תודה שחזרתם. ב-17 בנובמבר קורין תופיע בפסטיבל נשים במצפה רמון, והלילה אצלנו קבלו את קורין הלל עם הסאונדמן של העולם.
שלי זה שלך. איזה יופי. תודה. מחר יהיו כאן תום אהרון ונטע חוטר ועוד מלא תרבות. אנחנו ניפרד עם עוד קצת קורין הלל.